עזרים, נשיא ארצות הברית לשעבר, ביל קלינטון, כבר לא כל כך צעיר, אבל זוכר כל פרט באמירה שלא נאמרה מעולם. קודם כל הוא תומך בזכותה המלאה של ישראל להגן על עצמה באופן גורף אחרי טבח, 7 באוקטובר, לא לבוא חשבון עם מספרים וכו'. ואז הוא חושף איך אהוד ברק בתיווך שלו היה מוכן לתת הכל, אבל הכל לערפת, וערפת שיקר והוא זה שחיבל בעסקה. הנה. And the only time Yasser Arafat didn't tell me the truth was when he promised me he was going to accept the peace deal that we had worked out, which would have given the Palestinians a state. All this was offered, including, I will say it again, a capital in East Jerusalem and 2 of the 4 quadrants of the old city of Jerusalem, confirmed by the Israeli Prime Minister Ehud Barak and his cabinet. תקשיב, אורי, זה סתירת לחי מצלצלת בפנים של כל שוחרי ההסכמים והשלום, לא? זה נשיא ארצות הברית, ביל קלינטון, אדם נטול אינטרסים, בא ושם את הדבר הכי מטלטל פה, בצורה. אף פעם זה לא נאמר ככה, הייתי כתבת מדינית הרבה שנים, תמיד חפרנו באירוע הזה, כל השמאל קרא לאהוד ברק את הצורה, אז אתה הכשלת, אתה הכשלת, אתה הכשלת, לא, לא, טוב שזה לא קרה, אוי ואבוי עלינו אם זה היה קורה, אבל זה לא אהוד ברק הכשיל את זה. סוף סוף האמת יצא לאור. קודם כל, רק בוא נסגור את הקונטקסט, החיובי מאוד, מה שאמר לפני זה ביל קלינטון, ביל קלינטון אומר לישראל יש את הזכות להגן על עצמה. כן, מדהים. לאחר הטבח, זו העמדה של הדמוקרטים, זה אחד האנשים הכי מרכזיים במפלגה הדמוקרטית, הוא אומר את זה בכינוס... במישיגן. למען הריס, אחרי שבכינוס במישיגן אחר, ראינו קודם את הנשיא טראמפ. אנחנו לא קובעים מי יבחר, די, אורי. אומר ג'נוסייד. די, אנחנו לא אומרים את זה. עכשיו, חברים, די לקחת את זה לסמטאות השוליות, באמת. אנחנו לא קובעים מי יבחר. זה לא שולי, כי זה מה שעומד עכשיו על הפרק. זה קלינטון אומר, זה לא אחרים אומרים. הוא עלוב. זה לא המתמודדת עצמה. טראמפ עצמו. עכשיו, מה שהוא אומר, בעיניי זה לא... הוא דיבר כנראה על ועידת טאבה. ועידת טאבה, שהייתה אחרי קמפ דיוויד, אם מישהו זוכר, בשלהי הכהונה, אגב, של קלינטון עצמו. הייתי שם. ובדיוק, הדברים האלה, פחות או יותר, זה מה שנדון בטאבה. בטאבה היא לא הייתי. אז בטאבה זה פחות או יותר מה שנדון. הדבר הזה לא, כבר היה... ברק היה ברוות צולע, קלינטון היה ברוות צולע, מי שאולי לא היה ברוות צולע זה ערפאת, אבל אחרי זה הוא בכלל נעלם מהזירה. אגב, אני מחכה, אולי יום אחד יבוא ג'ון קרי ויספר מה נתניהו הציע לג'ון קרי, ולדעתי את יודעת את זה, שישראל מוכנה לתת לידידו הטוב, ערפאת, שהוא אמר... אבל הבעיה פה זה לא אהוד ברק מה הוא נתן. הבעיה... בלי רעידת אדמה. ערפאת, ערפאת, ערפאת. מה הפלסטינים לא רצו? למה אתה... זאת רעידת אדמה. אורי, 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 תפסיק על הוואטה ברק. ערפאת לא היה פרטנר של ישראל, אנחנו יודעים את זה בדיעבד, נכון? מאז צדיקים מחליפים אותו. לא, מאז היה, מאז הוא נעלם מהזירה. היה אחד בשם אבו מאזן, שבחר שלא ללכת בטרור, ובמקום זה, את מי חיזקו? את סינואר, ונתנו לו מיליונים. טוב, רגע, כנרת אחר כך אתם. בדרך הטרור. עמיחי, עמיחי. לא, לא, סליחה, הזמנו אנשים במיוחד לפאנל הזה. היה אבו מאזן שבחר לא ללכת בטרור, אבל מממן את הטרור. זה מאוד יפה. מי שמימן טרור זה מי שהעביר מזוודות מיליונים לסינואר. זה מי שמימן טרור. זה בית המשפט העליון חייב אותו. די, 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 די. מי שמממן טרור, חברים, חברים, תתייחסו לאירוע הזה. אני רוצה להתייחס ולהגיד שרק מה שלא שודר זה שנשאר 4% משטח בישראל, יהודה נכון. תודה רבה. יהודה ושומרון לישראל. עכשיו אני אגיד משהו אחד. זה למעשה החותמת על הקריסה של השמאל הישראלי, ולכן לאורי לא מתאים לשמוע את הדברים, כי זה היה גם עם אהוד ברק שנתן, ותראה באיזה מזל ניצלנו שהאויב שלנו לא הסכים לקבל את מה שמי שאמור לשמור עלינו, על מדינת ישראל, רצה למכור אותנו בשקל וחצי. הנה, זה לא בשקל וחצי. זה לא שקל וחצי. לא, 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 אורי. ונתניהו גם הסכים לדברים דומים מול ג'ון קרי. תבדקי את עצמך. אורי, ביקשתם ממני. אורי, סליחה, שנייה. אורי, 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 אל תעשה את הפטנט הזה. כנרת, שנייה. אל תעשו לי את הפטנט הזה. לגנוב זמן ולעלות אחד על השני. אני עברתי את כל הפאנלים וזה לא יהיה פה. יש הרבה נושאים. הבעיה זה לא נתניהו או אהוד ברק. אתה מתחמק מהנושא. לא, הנושא, אז תתני לי לענות. זה יאסר ערפאת שלא הסכים, תודה להם. אני אגיד להם. עוד משהו. ומי שטוען היום, ויש חלקים ובודדים, ואתם המיעוט של המיעוט של המיעוט, אני חושבת שאתם גם לא עוברים אפילו לא חצי מאחוז החסימה, אני רק אגיד דבר אחד. מי שטוען את זה עד היום, מביא עלינו את האסון הבא, וצ
צריך רק לזכור עוד דבר, זה לא היה רק אהוד ברק. תודה, כנרת. זה גם היה אהוד אולמרט, ומי שמסכל כל פעם את תהליך השלום, זה הפלסטינים בעצמם. תודה, תודה. פוזיילוב, קצר. 94 זה צומת מרכזי וחשוב. ב-94 אנחנו בחסות ההונאה הענקית הזאת שראינו פה, שערפת הונה את כולם, השתלנו לעצמנו גידולים סרטניים בגוף של המדינה. ואנחנו היום מבינים את זה יותר מתמיד. ב-94 בעצם התפיסה הריאליסטית של בן גוריון פינתה את עצמה לתפיסה האידיאליסטית של קלינטון. וזה אסון כל אחד, כי אני רוצה עוד נושא. אני לא מצליח להבין. אוקיי, לא משנה מה היה ב-94. ב-2023... 1,200 נרצחים, ביום אחד, כל מה שקורה כאן, זה לא ברור. מה עוד צריך להגיד על הדבר הזה? גם החיזבאללה רוצה להרוג אותנו, גם החמאס והפלסטינאים רוצים להרוג אותנו, אז בואו נתנהג בהתאם. תודה, תודה. אני חושב שכשמסתכלים על הדברים... קצר, אבל בבקשה. צריך לקחת בחשבון דבר אחד. ראינו את המספרים, ראינו את האחוזים. מה שכנרת אומרת זה נכון, זה פשוט מזל שפלסטינים לא לקחו את הדבר הזה בשתי ידיים. אבל אילו היו לוקחים את זה, המשמעות במונחים של ההיסטוריה הפלסטינית, זה נקרא קץ הסכסוך. קץ הסכסוך זה דבר שלא יכול להיות, אלא סביב 2023, ולכן יש קשר בין זה. אני אהיה משפט הכי קצר שיש בסוף. מקומות שבהם מסרנו שטחים, קיבלנו טרור. נקודה. שלוש מזלות ליוו אותנו בתקופה ההיא. אחד, לא יתקיים ההסכם עם רמת הגולן, כי גם עליו כבר הלכו לוותר עד המים. שתיים, זה הסיפור עם הפלסטינים, נחשפה האמת. והדבר השלישי שצריך להגיד אותו, גם בעתיד, ומה שקורה עכשיו באיו"ש, אם היינו נותנים לזה חופש, לבחירה פלסטינית, חמאס היה עולה שם. אוקיי, גם, תודה, תודה. נעלה, יש עוד גם נושא. גם היום אין תחליף לאופק מדיני, אוקיי. אי אפשר רק מהלכים צבאיים, חייבים אוקיי. אופק מדיני. תודה, אבל... תודה, לא, לא, לא. תפתחו את הנושא. משפט. תזכורת... זה קץ מדינת ישראל. תודה. זה בגדול. תזכורת למי ששכחו מה אמר מול הארץ עמוס שוקן בכינוס בלונדון, שם הוא קרא לטרוריסטים לוחמי חופש. הנה. It doesn't care about imposing a cruel apartheid regime on the Palestinian population. It dismisses the costs of both sides for defending the settlements while fighting the Palestinian freedom fighter that Israel calls terrorists. In a sense, what is taking place now in the occupied territories and in part of Gaza is a second Nakba. Ken. אליך, אורי. נציגו של שוקן. לא, לא, אני נתתי לך היום לפתוח כל פאנל. אין לי בעיה. אני, תראי, כמובן שדברים הזויים, ראויים לכל גינוי. שמחתי לראות שרוב רובם של עיתונאי הארץ יצאו כנגדם. הלוואי, והיו כלי תקשורת אחרים, כמו אחד הערוצים פה ש... בלי להשמיץ. לא, אני לא משמיץ, אני מגדיר. אבא שלי אומר, אני לא משמיץ, אני מגדיר. אז אני מגדיר שהיו שם דברים בעייתיים, כולל השבוע הזה. לא שמעתי שעיתונאים אחרים מתנערים. פה כל המערכת התנערה, טוב שהתנערה, וגם הוא חצי התנצל. טוב, אף אחד לא באמת התנער, אבל אנחנו לא עוסקים בעיתונאי עיתון הארץ שמפחדים על הפרנסה שלהם אחרי שהם רואים שאין ספור מנויים ביטלו את המנוי שלהם, ובצדק רב. מי שממשיך להיות מנוי של עיתון הארץ חושב כמו עמוס שוקן, חושב שהנוחבות הם שוחרי חופש או לוחמי חופש, והם לא רוצחים מתועבים שצריכים למצוא את עצמם מתחת לאדמה. ואני חושבת שהגיע הזמן לעשות סוף באמת לכל הסיפור הזה, ואף אחד לא באמת התנצל. שמעתי אנשים שאמרו שהם מעדיפים עמוס שוקן אחד ולוחמי חופש על פני בנימין נתניהו. אז בוא תעשה טובה אחת. לא יודע מה אתה מדברת, אבל תתפלי, לפי הגדרה שלך עכשיו, הרבה מאוד אנשים שבקשר איתם הם תומכי טרור, מכיוון שבכל זאת מנויים לארץ יש יותר מאשר מי שמאמינים בדברי האבן. מי שממשיך להיות מנוי של עיתון הארץ מסכים עם דבריו של המון, נקודה. כן, פרופסור אבי. אני אגיד רק מילה אחת. תראו, אני לפעמים באמת לא מבין איך אפשר להגיע למקום הזה, אבל אם אתם חושבים שזו הפעם הראשונה שאני שומע מאזרחים ישראלים יהודים דברים שקרובים לדברים האלה, אני נאלץ לאכזב אתכם. לא, אתה יש... לא מאכזב אותנו, אתה מצייר אותנו. יש במחוזותינו, יש במחוזותינו, אנשים שקופצים... דוקטור רבי, זה מיעוט מבוטל. הוא פרופסור. פרופסור, סליחה. שיש הרבה אנשים... יותר חשוב. שבסופו של יום, בקלות בלתי נסבלת,
קופצים ישר למילים אפרטהייד ומדינה ורצח עם וכך הלאה. מוציאים את דיבתה של... ולוחמי חופש, וכל מיני דברים שמוציאים. חבל שהוא לא שמע את קלינטון. חבל שהוא לא שמע את נשיא ארצות הברית ביל קלינטון. רגע, מה הוא אמר? אני מסכים לגמרי עם ההתנצלות שלו, שבחירת המילים שלו בעייתית. הבעיה שלו זה לא בחירת המילים, זה האידיאולוגיה. ומה שהוא מבטא זה האידיאולוגיה שלו. הוא ביטא אותו, הוא לא בחר את המילים הנכון, כי הוא לא היה זהיר. אבל זאת האידיאולוגיה שלו. בערבית קוראים, הארץ זה אל-ארד, נכון? זה העיתון. מראשית ימי המדינה, עם שם שמחובר לארץ. יש פה אנשים מראשית ימי המדינה, רגע, רק משפט, יש פה אנשים מראשית ימי המדינה שעשו פה פיגועים. אני רק אגיד משהו אחד בעניין הזה, זה מה שפרופסור רבי אמרת, אתה רואה, זה ברח לי. אני חושב שזה מסוכן מאוד, כנראה בגלל הדברים שלו יוצא לנו צווי מעצר בהאג ובבית המשפט הלאומי. חבר'ה, כבר אמרו לנו הכל, מה אתם מתרגשים? הזמן מסך שהוא קיבל פה יותר מדי, צריך להגיד לו תודה רבה, העיתון שלו ממילא קטן מיום ליום, בסוף הוא ימוג, זה מה שיקרה לו. הוא מדבר לא אל הלקוחות שלו בישראל, הוא מדבר אל המממנים שלו מהעולם הגדול. זה היה בלונדון. וזה היה הרעיון המרכזי, והוא קיבל את הבמה הכי טובה לדבר הזה. הנה, ונזכרתי, ואני אגיד 20 שניות. אם זה היה ערבי שהיה אומר את המשפטים האלה, הוא היה מוצא את עצמו בחקירה, מאחוריו דגל מדינת ישראל. במדינת ישראל ובכנסת ישראל, חברי כנסת שחושבים בדיוק כמוהו. וצריך לשים לזה סוף, כי אנחנו לא יכולים להשלים מהדבר הזה. אני מציעה להוציא אותם, אני לא רוצה לממן להם. רגע, שנייה אחת. אורי, אתה לא חושב שמי שקורא לרוצחים ואנסים של אזרחים ישראלים, לוחמי חופש, הוא לא עושה הסתה לרצח? אני חושב שהוא... זה לא הסתה? אני חושבת שנגמר לנו הזמן. תודה. זה חופש ביטוי? אני חושבת ש... חברים, בואו נמשיך לדון בזה. שבע בערב. תודה רבה, חברים. תודה.